בקיצור, הבוס שלי החליט להתקשר אליי ב-11:30 בלילה. אמרתי לעצמי שאין מצב שאני קם בשבילו והחלטתי לסנן אותו. ושוב התקשר, שוב סיננתי. שוב התקשר, שוב סיננתי. הוא התעקש, בסוף נחלט. הוא אמר. נענתי אותך? שרקתי אותה שלו. בדיוק חזרתי עם אימון לילה. הוא בכלל לא הקשיב. יופי, יופי, מאוד מעניין. תגיע לחנות, יש תחרות פורעים בסגנון רטו, ותבוא עם רעיון. וניתק לי בפנים. לקח לי 3 שניות להבין שאני מדבר לעצמי. איזה רטרו? מה רטרו? הלו? אם יש משהו שאני שונא זה שהם נתקים לי בפנים. החלטתי שעכשיו אין מצב שאני מגיע לעזור לו. טוב, נו, על מי אני עובד? רציתי לבדוק מה השעה, ואז שמתי לב שהאייפון לא ניתן בכלל כי המתן לא היה מחובר טוב לחשמל. אמרתי לעצמי 7 פעמים שיט. חיברתי אותו לחשמל, וניסיתי למשוך זמן בשביל הסוללה. צחצחתי שיניים, שטפתי פנים, שוב פעם שיניים, גלחתי, אכנתי קפה, עוד פעם שיניים. מה? זה תמיד טוב שיש סוללה. איך שהאייפון הגיע ל-30% יצאתי לעבודה. פתאום קלטתי ששכחתי את הקפה שהכנתי בבית. התלבטתי אם לחזור בשביל זה. החלטתי שכן. פרססתי מהר הביתה. באתי לצאת שוב, אבל המתן קרץ לי. טוב, אם כבר חזרתי, לפחות אני אנצל את זה כמו שצריך. שמתי את האייפון במתן, החלטתי בינתיים לחפש רעיונות לפורים. רשמתי רטרו בגוגל. קיבלתי רק תוצאות של המחזמר גריז. דמיינתי איך אני אראה עם אפרו ומעיל אור. ואז חשבתי, איך אפשר בכלל לקשר בין אפל לרטרו? באפל כל מוצר בן שנה נחשב כבר לרטרו. הסתכלתי מה חדש במוצרים של אפל, וכולם גיליתי אותו דבר. כבל לייטנינג, כבל לייטנינג, כבל לייטנינג, ואז נפל לי הסימון. זה כבל לייטנינג. שמתי גז, הגעתי לעבודה, חניתי את הרכב, לא היה אכפת לי שחסמתי חנויות נכים, רצתי לעבודה, איך שאני בא לספר ליוני, תפס אותי נציג מתלמן. מה ההבדל בין אייפד 2 לאייפד החדש? החלטתי להיות נחמד ולהסביר לו. דיברתי על המעבד הגרפי, על המצלמה, על תצוגת הרטינה, מה זה רטינה, על תמיכה בדור 4 ומה זה דור 4. איך שסיימתי הוא אמר לי, בונה אחי, לא הבנתי כלום. לקחתי נשימה עמוקה, כדי שיהיה ברור יותר עברנו לטבלה. שוב הסברתי את ההבדלים בין האייפד 2 לאייפד החדש, ואז הוא שם לב שיש גם אייפד מיני. קיללתי בלב, ואז תוך כדי שיעול כדי שלא ישים לב. הסברתי שוב את ההבדלים בין האייפד 2 לאייפד מיני ומהאייפד 4 לאייפד 2, וכאלה דמו של אפל, נתתי לו שיחזיק את האייפד. איך שהוא סובב את הראש, רצתי מהר לארון להביא את הכבל לייטינג כדי לספר ליוני. בקיצור, אני חושב שיש לנו רעיון לפורים. Yeah.